בזמן שנתיים של מלחמה שקרעה את הלבבות של כולנו, היו גורמים שניצלו את המצב לקידום 5 תוכניות הרסניות לטבע הנדיר שמקיף את ירושלים. רכס לבן, סובב הדסה, עין חמד, בית שמש והמחצבה. מצילים את הרי ירושלים עומדים בחזית ההגנה על הטבע ורכס לבן כבר שנים. בפעילות נחושה ועיקשת הובלנו בעזרתכם מהלכים ציבוריים ומשפטיים שבלמו תוכניות פעם אחר פעם. אבל אנחנו בנקודת זמן קריטית. למרות שמקדמים בתוך ירושלים מאות אלפי יחידות דיור, כוחות רבי עוצמה פועלים להרוס את הטבע הפופולרי ביותר בירושלים, רכס לבן, ובטווח הזמן המיידי. מדובר בהליך מהיר ודורסני שעוקף הליכי תכנון רגילים. לכן אנחנו זקוקים לעזרתכם המיידית למימון עתירה משפטית דחופה, לצד המשך פעילות ציבורית ומשפטית לבלימת כל שאר התוכניות. תמכו בנו כדי שנוכל להמשיך ולהציל את הרי ירושלים.